יויה, איזה כיף לעלות סרטון, הרבה זמן לא העליתי סרטון, שהסרטון הזה כאילו, יהיה בו הרבה רפש, ואני אוהב רפש. אתם יודעים למה אני אוהב רפש? כי הרבה זמן לא עשיתי רפש, אבל בפעם האחרונה שהתעסקתי בשניכם מתוקים, סגרתי לך את העמוד, ואת היית מושמצת, אבל גם נעלם הכוכב שלך מאז. אז אני לא אזכיר את השמות שלכם, הגברת תנחל וחומרי עיון, או משהו כזה, לא זוכר את השמות שלכם, אבל אם לא אמרתי אותם, אתם לא יכולים להסיר את זה. אבל בואו נגיד לכם משהו אחד, כן, כן, זה אני הפסיכי, כן, כן, רון נשר, הבחור שעשה את דובי גל, הבחור שעשה בחודש ויומיים, ושבועיים, סליחה, 3,250,000 יותר מכל זמר בארץ, אבל אני אגיד לכם משהו אחד, לתנחל וחומרי עיון, שכרגע מעלים שידור חי, בקרוב מאוד גם אני מעלה שידור חי, איזה כיף יש, יהיה לי יותר צופים ממכם ואתם כאלה נואשים, אבל בואו אני אגיד לכם משהו אחד, חבורה של סמרטוטים. למי שלא ראה, העליתי לפני כמה דקות, שיתפתי מישהו שהעלה סרטון של השרליצה הזאת, תנחל, אומרת שנה טובה וחג שמח בעירום מלא. היא כמובן העלתה את זה לסנאפצ'אט וחיצתה את הפתמות שלה בסמיילים. אוקיי? הבעיה הוא שכשאתה מצלם את זה לסנאפצ'אט, אתה מצלם את זה כמו שזה, בעירום. זה שאתה מכסה בסמיילים, זה לא אומר שבסופו של דבר זה לא יודלף. זוכרים מה אמרנו אז על סיקרט וכל הדברים האלה? שבסופו של דבר יבוא מישהו שיפרוץ את העניין הזה וידליף את התמונות וידליף את אלה שאמרו את הדברים האלה, נכון? אז הנה זה קרה בסנאפצ'אט, נשמה, והנה הדליפו את התמונה שלה. עכשיו בואו נגיד לכם משהו אחד, לכל אלה שכותבים לי הודעות, מה, היא הסתירה בסרט המקורי וזה. זה לא מעניין אם היא הסתירה בסרט המקורי, אוקיי? לצורך העניין, אתם יודעים כמה תמונות של זין יש שם, ואני מבין בתמונות של זין, תאמינו לי, הוואטסאפ שלי, אני שולח מלא למי שהייתה מדברת איתי, אי לכך ובהתאם לזאת בתקופות כאלה, היינו נהנים מזה, היה כיף, הכל היה פרש, היו הרבה בנות כאלה, אבל זה לא מעניין. כרגע אני מאוהב, אגב, איזה כיף זה, אבל מעבר מפה לשם אני אגיד לכם דבר כזה, מי שמעלה את הדברים האלה ואוהב את הסכנה הזאת של לעלות עירום בסנאפצ'אט, ברשת חברתית, אומנם של שניות, אבל זה לא משנה מה, קח את הסיכון שזה יודלף מתישהו, היא חבורה של מטומטמים. זה רשת חברתית, ואם הדלפת את הסרט הזה, ואת בעצמך העלית אותו לשם, את עוד מתפלה שבסופו של דבר מישהו הלך והדליף את זה בפייסבוק. עכשיו בואו נגיד לכם עוד דבר, לכל אלה שאומרים, מה, היא כיסתה. צבוע נולד, חומרי עיון, וזה טוב שקוראים לך חומרי, כי זה כל מה שאתה מחפש, נכון? לייקים ופרסום על חשבון אנשים, נכון? גם פרסמו לך שם שיש רפש על רון נשר, לך תחקור את זה מהר, אולי תעשה גם ממני מתאמים, ניסית על אייל גולן, ניסית על כולם, אתה פח אשפה, לפחות לי יש הצדקה שאני מדבר על אנשים. עכשיו בוא נדבר עליך, אמר הצדקה, אתה לא החתיכת סמרטוט שלפני חצי שנה ניסה לשבור את הרשת עם תמונות של חנתם בעירום, שאתה זה שפרסם? זה אתה פרסם את זה, לא? אם אני לא טועה, כן? וזה היה עירום, קומפלט, שאתה העלית ואתה הדלפת ואתה פתאום משחק אותה, תלך למשטרה, תתלונן על אנשים, אתה תתלונן על אנשים, מת לראות את השיחה שלך, תבוא למר שוטר, היי שוטר, שומע רגע, אני חייב לספר לך משהו. זאתי תנחל, חברה שלי, והיא הצטלמה ואמרה שנה טובה בסנאפצ'אט. אתה יודע מה זה סנאפצ'אט, השוטר בקובזה? זה רשת חברתית כזאת שאתה יכול להעלות שם תמונות לרגע ואז זה נעלם. אז היא העלתה סרטון לרגע והצטלמה בעירום ושמה סמיילים על הפתמות שלה. לא שהפתמות שלה משהו, גם ככה זה נראה כאילו איזה כלב חירסם את זה. כאילו הבן שלה ושל החברה מסכן שהתחתן איתה הוא לא יודע מה, איזה פקינז או רוטוויילר, לא יודע מה זה. מה זה הדבר הזה? מי ייצב לך את זה? תגידי, גם לעשות ניתוח את לא יודעת? יא חתיכת גועל נפש? לא מספיק שכאילו, די, הבנת שכבר אין לך מה לחדש לנו, את לא מעניינת אותנו, את זונה, את זוהמה, את לא מעניינת, את שרמוטה, אין עניין בך, אין לך כישרון, אפילו ליריב נתי אין מה לעשות איתך יותר, את עושה תוכניות ברשת, דחיל רפקום, די, תעלמי לנו מהעולם, יא גועל נפש, התחתנת, לא נמאס לך? כאילו איזה בעל פח השפעה יש לך, וכן אני מדבר אליך, בוא תגיד לי משהו בפנים, ים טומטם נוגיד לך איזה אחד לתוך הראש, חתיכת ארס מסריח שמתחתן עם זונות, מפה לשם נשמה יפה שלי, תנחל, את גועל נפש, ואני מאחל לך להיכחד מהעולם הזה, ולהיעלם פשוט, את יודעת למה? כי את זבל של בן אדם, ודי, מאמי, יש פורנו, מי שרוצה שייכנס ל-XNXS או ל-X וידאוס, יכול לראות הכל, יכול להיות שם סרט סקס של פיג'ויה מזיינת קרמבולה, אתם יודעים איזה כיף זה? מה אני צריך לראות בחורה פצועה כמוך, שנראית כמו, לא יודע, אני מעדיף לראות רשימת שינדלר מאשר לראות אותך, את יודעת את זה? באמת, מעדיף לראות את זה גם בכיף, וזה, מעדיף גם לעונן על זה מאשר לעונן עלייך, את יודעת, מכוערת, את גועל נפש, את פשוט איכסה, מי בעט לך בפרצוף? כאילו בחיית רבק נשמה, את לא נראית טוב, גם כל הקעקועים שבעולם לא יעזרו לך, אני מתבאס להיות דיו בגוף שלך, בטח כל הקעקועים נדבקו באיידס ברגע שעשו את זה, שקעקעו אותך, גועל נפש, את בן אדם מגעיל, וזהו.
נסו עכשיו להפיל אותי, טמבל, בואו נראה אותך מנסה, וזה לא ילך לך מפגר. שיהיה לכם יום טוב, תפסיקו להיות אנשים מפגרים, ותפסיקו לגונן על סמרטוטים. אנשים כאלה צריך להגלות מהארץ. יום סעיד, רמדאן קרים, עיד אל פיטר קווייס, ועומרי חיון. נשמה, כמו שאמרתי מקודם, אם אתה רגיל לקבל בתחת, ולא, אני לא יורד על הומואים, מת על הומואים, הכל טוב ויפה, אבל אם אתה רגיל לקבל בתחת, אז מה אתה מתלהב שכואב לך שם עכשיו, באתי לך שם חזק, אתה רגיל לזה, לא? טמבל. יום טוב, ואת, תעשי טובה, תבדקי, איך נותנים לך להסתובב בחוץ, שלא תדביקי לנו את האוויר את מדביקה, יא גועל נפש. יום טוב. תהיו אנשים טובים, הכי חשוב. כן, כן, כן. שלום.